לכולם ולכולם, ברוכות וברוכים הבאים לבית אחותי, למפגש נוסף עם פרופסור סמדר לביא, מפגש נדיר כי סמדר לא גרה בישראל, וכל פעם שהיא באה לפה אחת לילה אנחנו מקפידות לעשות איתה מפגש, אחת החוקרות וההוגות החשובות ביותר של ימינו, ממייסדות תנועת אחותי, ממייסדות הפמיניזם המזרחי, חוקרת משכבה ומעלה, הספר הזה, וסמדר תבוא ותדבר על הנושא של הכל כך חשוב של הספר. אני לא רוצה לדבר היום על הספר, אלא על מאמר שרובן אברג'יל ואני יזמים עליו. תודה. המטורית של הרבה שלי איתנו, הרבה שלך. תודה. קודם כל, תודה רבה לכולם שבאו בכזאת שעה. כי אנשים רוצים לחזור הביתה מהעבודה, להתקלח, לנוח, ואז לצאת. אז אני ממש מודה לכל מי שבא, ואני מודה לשולה ולבית אחותי שיש לנו בית, על שמה של דוקטור ויקי שירן, מנוחת בגן עדן. אז תודה. אני חשבתי שאני אגיד לכם, אספר לכם קצת על הספר ועל דברים שמתפתחים בעקבות הספר. רובן אברג'יל ואני בערך פעם בחודש מנהלים שיחה טלפונית עמוקה בענייני המאבק המזרחי. ואני חייבת לרובן הרבה מהמחשבה שלי על המאבק המזרחי ומדוע כל פעם שאנחנו קצת מרימים את הראש, אנחנו נופלים. אז היום אני הולכת לדבר על זה, אבל זה גם נובע מתוך הספר שלי, ושוב, מתוך זה שגם רובן וגם אני לא בדיוק תומכים בציונות. אחת מהבעיות של המאבק המזרחי זה שהוא נתפס בחו"ל כמאבק פנימי. תעזבו, היהודים רבים אחד עם השני, עשירים, עניים, שחורים, לבנים, זה שלכם. לטענתי, אי אפשר לנתק בין המאבק המזרחי לבין הסוגיה של פלסטין והיחסים שלנו עם העולם הערבי. כי אם אנחנו מסתכלים על דפוסי ההצבעה של הציבור המזרחי ולאן הממשלות שלנו גוררות אותנו, וזה החל מ-48, זה לא שהיה פה טוב במפאי, היה פה רק, לא היה רשת חברתית לחסות את זה, אז אנחנו, זה הבהת עלייה. ואני כותבת בספר על ההחלטה האסטרטגית שעשינו בזמנו עם ויקי שירן, כדי שיהיה לנו קהל, והקהל שלנו הוא בעיקרו קהל ימני. אנחנו לא הולכות לדבר על הסכסוך, את זה אנחנו משאירות לדודות ולגברות של השמאל הלבן האשכנזי. ומצד אחד זה עזר לנו להריץ פרויקטים, כי אם אנחנו נבוא עם אג'נדה של הנשים בשחור, מי ידברו, יזרקו אותנו מהשכונות. למרות שרובנו הגדול, אנחנו או שמאל ציוני סוציאליסטי, או שאנחנו שמאל לא ציוני, או שאנחנו שמאל אנטי-ציוני. ורובנו הגדול בהנהגה המזרחית תומכות בפתרון מדיני שכולל ויתור על שטחים. אבל איך אנחנו נוותר על שטחים אם האנשים שלנו, שיקום שכונות שלהם היה ללכת לערים הגדולות בגדה? כי ישראל שבתוך הקו הירוק הופכת להיות בלתי ניתנת להשגה כלכלית. אז מה, אנחנו נזרוק את האנשים שלנו? לאן הם יבואו? לרמת אביב ג' לראשון ציון, לציון המתפתחת. אז אנחנו נמצאות בדילמה, ולכן אנחנו החלטנו לא להתעסק בעניין המדיני. והספר שלי נסוב עקב המאבק של ויקי כנפו, והצורה שבה פיגוע אחד, שהרבה אנשים פשוט ידעו שהוא הולך לבוא, כי השב"כ חיפש איזה משהו כדי ליצור אחדות לאומית, והמאבק נגמר. התוספת לספר שלי מהמהדורה האחרונה לוקחת את הסיפור של עזה, 2014, ומסתכלת על איך למעשה הייתה התארגנות מדהימה של הלא נחמדים סביב גבעת המלבט. ויחד עם הלא נחמדים, אותם אלה שמהשמאל שבאו לכפר שלם, באו גם לגבעת המלבט. והדבר שהכי מפחיד את המשטר, זה שהשמאל יתלכד עם המאבק המזרחי, ואז הם ילכו ויחצנו את זה, הנה, מפוצצים בתים, הורסים בתים כמו לפלסטינים.
זה דבר שהמשטר, ההון שלטון האשכנזי לא יכול לסבול. אז לכן התעורר פה סיר לחץ, ואז תארו לעצמכם שבדיוק כשמתחיל המאבק, מתחיל לצבור כוחות, ואנשים מתחילים להתארגן כדי להבעיר את המדינה בקיץ 2014, מחליטים לעשות תיקון שהוא חריג לחוק ההסדרים. כי חוק ההסדרים מתוקן כל שנתיים. אז הוא היה מתוקן ב-2013 והיה צריך להיות מתוקן ב-2015. מה הם רוצים לתקן? להפריט את תעש, להפריט את חברת חשמל, להפריט את רשות הנמלים. ואתם יודעים מה זה להפריט את תעש, שזאת הגאווה של מדינת ישראל? ותעש לא רק שהפריטו, רצו להפריט אותה והתחילו לסחור אותה בבורסה, אלא לתעס היה גם חוב של 3 מיליארד שקל. כך שמי ש... וניגשו למכרז של תעס אנשים משוודיה ואנשים מסין ואנשים מהפיליפינים וכיוצא באלה. עכשיו, איך אפשר להעביר את כל הדברים האלה בלי שתהיה מחאה חברתית? כשהפעילים מתכוננים להעביר את השטח ולהשתמש בגבעת עמל בתור נקודת פתיחה. מתחילים מלחמה. המלחמה יוצרת מסך עשן. אז התיקון החריג לחוק ההסדרים עבר. מיליארד שקל שכנראה הצטברו בגלל חוק הדיור הציבורי. יאיר לפיד הלך וסתם איתם את החוב של תעס. מי שקנה את ה-48% מתעס זה אנשים, זה ישראלים שהיו בזמנו גנרלים ומסוכני סוחרי נשק והם מושקעים בסינגפור בגלל המיסוי. והמדינה נמכרה ביום, פחות או יותר כל הדברים האלה קרו ביום השני למלחמת עזה. אז השאלה היא, למה נחטפו 3 ילדים אם יש לנו רשת כל כך טובה של השבה? למה הרגו אותם על המקום ברגע שגילו ש2 אזרחים ואחד אשכנזי? כי לחמאס יש מדריך שנספר מי, את מי כדאי לחטוף, שזה בדרך כלל גבר אשכנזי מביתו, ממורים נשואים, כמו גלעד שליט. ואחד מהחטופים, שער, הוא היה בהיר. ובתמונות נראה שיש לו אף כזה סולד, שהוא לא נראה אף תימני. והיה פרנקל, והיה עוד בחור תימני ששכחתי משמו, שהוא היה ממש נראה תימני. בבקשה? נראה לי קורא לפרח. כן, כתוב לי פה בספר. לא משנה. ושוב, נשאלת השאלה, למה הורגים אותם ביום הראשון לחטיפה, כשהם גדולים שיש 2 מזרחים, ורק אחד אשכנזי? אני לא ישחררו הרבה אסירים עם דם על הידיים מהנקודה, עקב זה שיש 2 מזרחים. למה בנימין נתניהו 18 יום שומר על המוות שלהם בשקט? למה באמצע המשבר, ביום התשיעי לחטיפה, הוא שולח אמהות של אנשים שהוא יודע, של ילדים שהוא יודע שהם מתים? כי הטייפ של, עם היריות, ששי המודיע, הורגים אותנו, הגיע אליהם בשעה 22:00 ביום של חטיפה. ואז מתחילים במבצע של שוב ובנים, ואחרי שוב ובנים מגיעה עזה. וביום השני של עזה מקצצים לחד הוריות את הקצבאות, מקצצים תרופות מסל התרופות, ומאשררים בכנסת את המחירה של תעס, את המחירה של חברת חשמל, ואת המחירה של הרכבת. אסור להם למכור יותר מ-48%, אבל מכרו 48%. אז הספר שלי טוען, שוב, מי שהתחיל את כל המחאה זה הלא נחמדים. מרבית הפעילים... הלא נחמדים זה כל אחר? לא, הלא נחמדים, קרמן. התמונות של קרמן מככבות בכל העיתונות. מי שהתחיל זה הפמיניזם המזרחי. אז נשאלת השאלה, מה יש בפמיניזם המזרחי שמאיים על אנשים שמנהלים את המדינה? אותם אלה שקובעים את מצב הרוח הלאומי. אז זה פחות או יותר מה שהגרסה אחת, אני דיברתי פה על הבירוקרטיה והצורה שהבירוקרטיה מעיינת התנגדות, כי
ברגע שהפעילים צוברים כוח, אז פתאום מוצאים להם רפורטים, ופתאום מוצאים להם צ'קים פתוחים, ופתאום יש שיקולים, ואז מה שקרה לפני עזה, ברגע שהתארגנו סביב גבעת עמל, צו 8. לא, מי שמתחיל את המחאה החברתית, זה בדרך כלל נשים, מזרחים. כי אין לנו מה להפסיד. דוד מזרחי מככב במחאה לפעולים הצהובים. הגברים מנכסים, הגברים באים ומנכסים את הפעילות של הנשים, מי שמתחיל. אבל המחאה והגדות... שבוע אחרי, לא, שבוע אחרי שצעקנו נשים פה. אבל לא, אבל זה כל הזמן. מה שאני מדברת עליו זה שיש קצב בין הסוגיה הפוליטית, כי הנה פתאום אנחנו מרגישים שאנחנו קו משינו של העם היהודי. אנחנו פה שומרים, יש לנו ריבונות יהודית, אין דבר כזה דבר אזרחות ישראלית. כל ההחלטות שהגיעו לבית המשפט העליון עם בקשות לאזרחות ישראלית נדחו בפה אחד על ידי השופטים. אנחנו המפלט האחרון של העם היהודי. אז ברגע שיש מפגע, שיש אירוע, או שנותנים למישהו להתפלק, כדי שהמאבק המזרחי יצליח, הוא חייב להתקשר עם הסוגיה הביטחונית והסוגיה הבינלאומית. אבל אם אנחנו נתקשר עם הסוגיה הביטחונית והסוגיה הבינלאומית, אנחנו בתור שמאל מזרחי, כי רוב הפמיניסטיות המזרחיות הן שמאלה מהמרכז, אנחנו נאבד את הקהילות שלנו שהן כל הזמן הולכות ימינה וימינה וימינה מהמרכז. אז עכשיו אני רוצה לדבר על מה קרה כאן, וזה הדברים שרובן ואני חושבים עליהם ועובדים עליהם ומדסקסים אותם, ובעזרת השם גם נגמור לכתוב אותם במאמר בקרוב, על מה קרה כאן למאבק המזרחי, ששוב, חוד החנית של המאבק המזרחי זה נשים פמיניסטיות. כי בדרך כלל חוד חנית של מאבק זה מי שאין לו מה להפסיד. אנחנו הפסדנו את הכל, רוב הפעילות הפמיניסטיות הן לא בעלות בתים. אלה שלא התחתנו עם אשכנזים, אין להם פרנסה קבועה. והם חיות פחות או יותר בעוני, והרבה מאוד מהן מתות צעירות ממחלות שהאפידמיולוגיה שלהם קשורה לסטרס. כי המאבק המזרחי אוכל אותנו, אבל מצד שני, אין לנו את ההדהוד הקהילתי כמו שיש לפמיניסטיות פלסטיניות, ואין לנו את הגב הכלכלי שיש לפמיניסטיות אשכנזיות, שהרבה פעמים בשבילהם זה הובי. הבן משלם והם עושים פמיניזם. ככה זה התחיל. כן. ככה מהפכה פמיניזית. אז אני רוצה להחזיר אותנו לשנות ה-90. וזאת הנקודה שרובן ואני מתחילים ממנה. בשנות ה-60 אנחנו חשבנו שהשיח החברתי נכנס למרכז. ש"ס, התנועה ההומו-לסבית, הקשת הדמוקרטית המזרחית, אחר כך אחותי. היו פה המון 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 קואליציות. אבל למעשה, הוא נדחק לשוליים. זאת הטענה שלך. וזה כי ככל שנדבר יותר, אנחנו נהיה יותר מודרים פוליטית, כלכלית ותרבותית, כי בלב הכי, always ready, כבר מלכתחילה, נקודת ההתחלה שלנו, בתור מאבק מזרחי הרבה יותר נמוכה מנקודת ההתחלה של המאבק הלהט"ב. כי אנחנו נחשבים לעניין פנימי, והתנועה ההומו-לסבית היא נחשבת לעניין בינלאומי של זכויות אדם, למשל. והיא תנועה לא מוגזעת ולא בדיוק מוגדרת. ואנחנו תנועה שהיא גם מגדרית וגם גזעית. עכשיו, אחד מהפחדים הגדולים של הקבוצות הון שלטון ששולטות על אוכלוסיות מוכפפות, זאת האפשרות שהן תפתחנה בריתות אחת עם השני. עכשיו, בריתות תמיד מתפתחות בתקופה שבאנתרופולוגיה אנחנו קוראים לה בום טיים. תקופה של שפע כלכלי. ואני מדברת על השנים היפות של אוסלו, שזרם למזרח התיכון, במיוחד לרשות, זרם המון כסף, בגלל שכולם התלהבו מאוסלו והשלום, היום אנחנו יודעים שזה היה אסון. ופחות או יותר מכל דולר שנכנס לשטחים, ליזמים שהם האליטה האשכנזית, הלכו פחות או יותר 35-40 סנט.
אז הבום טיים הוא למעשה סוג של דיספשן, סוג של תרמית. כי המוכפפים מנוצלים בלי שהם ירגישו. הם הולכים וחוגגים את הזהויות שלהם, אבל בינתיים השלטון כופה עליהם עיצוב מחדש של הנאמנויות שלהם. הלאומיות או הלאומנות עולה בשנים של אוסלו. הזהות האתנית, זה שפתאום אפשר להגיד מזרחים, ואפשר לא להגיד אשכנזים, אלא לא להגיד, הם היו ישראלים, אפשר להגיד אשכנזים. זה סוג של עיצוב מחדש. או זה שהיה אפשר לדבר על גזענות. אני למשל המצאתי את המילה הגזעה. זה נקלט טוב כי זה נכנס לכאן ב-1992. אפשר לדבר על מין, על תשוקה. אז נראה כאילו הכל נפתח. אבל תוך כדי החגיגות של הלאומיות, של האתניות, הארגון של העבודה, של הצרכנות, של התענוג ושל המשמעת השתנה. אנשים שיתפו פעולה עם החגיגה של אוסלו, אבל הם לא שמו לב שבמקום מעמד כלכלי, ארגוני עובדים, עבודה קבועה, מה שהם רצו זה נראות. זה היה הרבה יותר עניין של כמה אני צורך, במקום כמה אני מקבל כסף. אז אנשים פה איבדו עבודה קבועה וקיבלו מעמד הבינוני וקיבלו חוזים אישיים, בעיקר נשים, כי הגברים הרבה יותר מאוגדים, אבל היה אפשר לצרוך, היה כסף. אז אנשים לא שמו לב איך הביטחון התעסוקתי שלהם הולך לאיבוד. למשל, היו פה הרבה שביתות אחרי אוסלו. מה עשו אנשים בשביתה? במקום ללכת להפגין, היו מודיעים בחדשות, נגמרו הכספים בכספומטים בקניונים. אז יש כאן מגמה מכוונת של השלטון לבלבל סגנון חיים, שהוא מבוסס על צרכנות, עם מעמד כלכלי, שהוא מבוסס על ביטחון של מדור, על ביטחון של תעסוקה. עכשיו, זה לא קרה בצורה מונוליטית, אבל קבוצות שונות של השלטון עשו מניפולציה על קואליציות שונות עם מוכפפים. למשל, בשנים של הבומטיים בארצות הברית התפתחו רפובליקאים הומואים, the cabin club. הרי הרפובליקאים מתאהבים את ההומואים, אבל אמרו, בואו נזרוק לכם עצם, נקבל אתכם. ושוב, הם קיבלו את סגנון החיים המוחצן, אבל לא קיבלו את העניין שיש כאן הבדל שגורם להומואים להיות מיעוט מופלא. וזה כדי למנוע מההומואים עם הנטייה הימנית לעשות קואליציות עם רוב הקהילה הלהט"בית שהיא עם נטייה שמאלית. עכשיו, מבחינה של נשים המצב עוד יותר גרוע, כי הנשים ככלל מוכפפות לגברים. ונוצר פער מאוד גדול של גישה למקורות של הון ופוליטיקה בנשים. הנשים התקדמו, נשים עם ביסוס כלכלי, התקדמו לעבודות של צווארון לבן, הייתה להם דירה יפה בעיר, הייתה להם עוזרת בית, חופשה באיטליה, רכב שטח. עכשיו, זה התאפשר עקב עבודה של גברים ונשים שאין להם את המקורות האלה. זאת אומרת, העבודה השחורה אפשרה חיים לבנים. עכשיו, כל זה קורה כשעולות תנועות חברתיות שעוסקות בצדק חברתי. וכל הזמן התנועות האלה רוצות לנשום, הביטחון מחניק אותן. התנועות רוצות לנשום, הביטחון מחניק אותן. אבל הכל פרח עד שאוסלו התמוטט באינטיפאדה, והאינטיפאדה של אל-אקצא נגמרה ב-2005, וב-2006 היה לבנון. ולבנון 2006 למעשה הצילה את ישראל מהמשבר הכלכלי הגדול של 2008. כשהעולם התמוטט ב-2008, אנחנו עסקנו בהשלמת מאגרי הנשק, בבניין של מה שנחרב בגליל, ובהרבה תקנים לעובדות סוציאליות שבאו לטפל בכל נפגעי הטראומה. אני זוכרת שאחרי 2006 הלכתי לראיין אנשים בגליל. אז הקיבוצניקים אמרו לי,
בסדר, כל הקיבוץ ירד למקלט. הם התלוננו שלא יחזירו להם את הדמי מינוי בבריכה. כי היה פינג פונג, לא היה טניס ולא היה בריכה. לעומת זאת, האנשים של חצור הגלילית, האנשים של קריית שמונה, דיברו בצורה אחרת לגמרי. ואז באה הקרן החדשה, ועשתה מין כאלה פרלמנטים של שלום והשכנת שלום, כדי למתן את הרוגז של המושבניקים המזרחיים ועיירות הפיתוח מול הקיבוצניקים, והיה נגמר. היה כאן ממש פוטנציאל מהפכני, והוא הושתק. והכל במסגרת סגנון החיים. למשל, תראו את קריית שמונה, שאנשים נכנסים לחוב או חצור הגלילית, כדי ליצור נראות של מעמד בינוני. אז אני טוענת שאם בזמנו, בשנות ה-90, הזהות יצרה מוביליזציה חברתית. בוכתה של מזרחים נכנסו לאקדמיה, פתאום התחילו לשים לב, חסרים מזרחים פה, חסרים מזרחים שם, ובחטאי הרבים, ריקי שירן, יפעת צולל ואני היינו אלה שהיינו סופרות ראשים כל פעם. ועל הנייר מכתבים של אחותי כותבות, היה כנס ולא היו נשים מזרחיות ואפילו לא היה גבר מזרחי. או יש דירקטוריון ואין נשים מזרחיות. פשוט זאת הייתה עבודה סיזיפית של מכתבים שהיינו מוציאות כל שבוע. לא ענו לנו, היינו אומרים, ביום זה וזה כתבנו לכם מכתב שעסק רצוף בזה תקו. ואפעם לא קיבלנו תשובה. כי בשנים של אוסלו, הזהות הייתה סוג של מוביליזציה חברתית. היום, אחרי שעברנו את לבנון 2006, אחרי שסגסגנו כשהכלכלה העולמית נפלה ב-2008, עכשיו שאנחנו עמוק בתוך הנאו-ליברליזם, עברנו מבצעים בעזה ב-2009, ב-2014, כנראה שיהיה עוד מבצע נוסף, היום הזהות הפך להיות משהו מאוד שברירי, שכל הזמן צריך לתחזק אותו דרך מה שלדעתי הוא נרסיסיזם. והרבה מהדור הצעיר, לצערי, כמה שאני גאה בשירה, בציור, בפיוט, במוזיקה, לצערי, אני רוצה לומר דברים קשים, שרובן ואני כבר חושבים עליהם כמה זמן, המסע של הדור הצעיר מתחיל דרך הפופיק שלהם. ונתקעים בזהות, אם באנגלית קוראים לזה identity politics, שזה הפוליטיקה של הזהות, הם נתקעים בזהות ולא עושים מזה פוליטיקה. חוק הדיור הציבורי והחוק נגד הפורנו באפיקים הציבוריים, שאנחנו יודעים שהיו חוקים נפלאים, אין להם יישום, כי עקפו אותנו בקומבינות ובסיבובים, לא נוצרו חוקים ותקדימים משפטיים במקרה מזרחי. כי אם ישראל תודה בכתובים של התקדים שקיימת, המדינה פה מתוחזקת על יחסים בין גזעיים, איך אנחנו נלך לחול ונגיד תביאו לנו כסף, אנחנו הבית הלאומי של יהודים? איך נלך ונגיד אנחנו עם אחד, לב אחד, אם יהיו פה פסקי דין, כמו פסקי דין שהוציאו השחורים, האינדיאנים, הצ'יקאנוז, הסינים, האסיאטים בארצות הברית. מה שכואב לי וכואב לרובן, זה שלא היה פה שינוי במבנה הפוליטי של הממשל בישראל עקב התנועה של הפוליטיקת הזהויות, ששוב התחילה דרך הפמיניזם המזרחי. היא התחילה דרך קבוצת הנשים של תל אביב. דרך ויקי שירן ויונית מנסור סלח ויעל צדוק ואילנה שמאי, שם זה התחיל. כי אנחנו תמיד, אין לנו מה להפסיד, אז אנחנו תמיד מוליכות. עכשיו, כיום, לדעתי, הפוליטיקה של הזהות משרתת את ההפיכה, את הנאו-ליברליזציה של המשטר. עכשיו, הנאו-ליברליזם שלנו לא התחיל עם קלינטון. כמו הנאו-ליברליזם של האמריקאים. אצלנו זה התחיל ב-1985, עם הממשלה של האיחוד הלאומי, עם מודעי ופרס, שהחליפו את השקל לשקל חדש, וזה לא היה פה ימין ושמאל. כן. עכשיו, גם אם יעבור חוק טוב,
ראיתם שאין לו ישימות, אין לו מנגנון אכיפה. האם לקשת היו אמצעים הכלכליים והמשפטיים לעקוף את בגץ הקרקעות, שהיה בגץ מדהים? הנה, אספנו כסף לחוק הדיור הציבורי, כן? ובשקט בשקט, בעזה 2014, יאיר לפיד לא אמר שזה מחוק הדיור הציבורי, אבל הוא אמר שהוא דוחה את השיפור של הדיור הציבורי שהיה אמור לחול, והיו אמורים על טאס ליד רמת השרון לבנות עוד דיור ציבורי, והוא סותם את החור של טאס כדי שטאס תופרט. מה אנחנו עשינו כדי לכפות את הדברים האלה? מה עשינו לכפות את החוק נגד פורנו? אין לנו את האמצעים, כי אנחנו לא חוללנו, היינו כל כך מרוכזות בזהות, שלא עשינו פוליטיקה של הזהות. אז עכשיו אומרים, אוקיי, אז אנחנו עושים זהות מזרחית ברשת. שזו נאמרה פוליטיקה של הזהות. שינוי. אני למשל, עם כל הבעיות, אני באה דורלי לוי. אני מקווה שהיא לא תהיה מנהלת מעברה. והיא תלך ויהיה לה הכוחות, הלוואי, לעשות שינוי ממשלי. אבל אני יודעת שהיא לא תוכל לעשות שינוי ממשלי בלי שהיא תתעסק בבעיה הפלסטינית, והיא לא תעיז להתעסק בבעיה הפלסטינית כי היא תפסיד קולות. אבל בלי לפתור את הסכסוך המדיני שעולה לנו כל כך הרבה כסף, עם כל הכבוד שלי לאורלי לוי ולזה שאני אתמוך בה עד הסוף, היא לא תביא שינוי מבני שיאפשר לנו להיכנס בתור מזרחים למשא ומתן פוליטי. עם הרשות הפלסטינית, עם העולם הערבי. אז, אוקיי, אני אתן עוד צורה של מוביליזציה. האינטרנט, פייסבוק. כולם אומרים לי היום, המאבק המזרחי נעשה בפייסבוק. הפייסבוק לגמרי רידד את השיח. אם היינו נפגשים לוויכוחים וצעקות וחברותה ביחד, היום כולם, כמו שאהרון יצחקי, דוקטור אהרון יצחקי קורא לנו, אנחנו רדיקלים של המקלדת. קחו למשל את האביב הערבי במצרים, שהיום אנחנו יודעים שהוא היה כישלון, כי הוא הביא לעלייה של מורסי מהאחים המוסלמיים, ובגלל שמורסי נבחר בבחירות דמוקרטיות, אז אובמה העיף אותו והביא את סיסי, שהוא דיקטטור יותר גרוע ממובארק. האביב הערבי ניהלו אותו בפייסבוק, וכולם אמרו, תראו איזה יופי הנוער המצרי עושה פייסבוק. האם פייסבוק קיים, או כל השליטה באמצעים האלה, האם זה קיים בכפרים במצרים העליונה? לא. האם נשים שהן תמיד חוד החנית של מאבק ילכו ויעשו פייסבוק? לא במסר אליליה, לא במצרים העליונה. לאחים המוסלמים, למורסי, היה את המנגנון. והמנגנון קיים שם עוד מחסן אבן אל-בנא, שעוד איים על השלטון של פרוק, ואחר כך על השלטון הסוציאליסטי החילוני של נאסר. הם הלכו ובנו מנגנון, ולכן הם ניצחו. האם יש לנו מנגנון? או יש לנו עסקנים שהם מנהלים מעברות, כמו שמאיר אמור קורא להם? אנחנו לא בנינו מנגנון, גם כשהלכנו לשכונות, בתור פעילים, ואני לוקחת חלק מזה אשמה גם עליי. אני באה ממעמד בינוני, יש לי פריבילגיה של ידע אוניברסיטאי, אז כשאני הלכתי לדבר בכפר שלם על להתחבר להיסטוריה המזרחית, לא שלימדו אותנו בבית ספר, אני באתי גם כן עם איזשהו סוג מסוים של פטרונות. ומזה שסמדר לוי הלכה ודיברה 5 פעמים בכפר שלם, אני תופסת לך את המקום. עדיין לא נוצר מנגנון של פעילות ופעילים שיוכלו לקדם את האינטרסים שלנו בתור אוכלוסייה מוגדרת. הסכנה הגדולה שלנו, עם כל הכבוד לזה שהציבור שלנו מצביע לימין, לדעתי הסכנה הגדולה שלנו היא מהימין. הימין מתוקצב. הימין השכיל להעלות קדרה של מנהיגות פוליטית דרך השלטון המקומי לכנסת. הימין שם, לא היה רק שר דואר ושר משטרה שיעצור אותנו הפושעים בתקופה של הימין. החל מהמהפך, הימין לא רק שעלה לכנסת ועלה מהממשל המקומי לממשלה,
הימין גם נכנס לבירוקרטיה. ומי שמנהל את המדינה הזאת בחיי היום-יום שלנו, מי שעושה לנו את המוות עם הוצאות לפועל, עם הוצאת ילדים מהבית, עם עיקולים, זה הימין היום. זאת הבירוקרטיה הממשלתית של הימין שחילק ג'ובים. כי אתם בוחרים, אתם נכנסים בתור חברות למפתח מפלגתי כזה או אחר, בסופו של דבר אתם מקבלים עבודה עם תנאי תעסוקה נוחים. ואני חושבת שהיום, אם המאבק המזרחי רוצה להתקדם, הוא צריך לשים את הפוליטיקה הממסדית לפני הפוליטיקה של תנועות חברתיות. הוא צריך לחדור למוסדות של הממשל ולשנות את השיטה הממשלית של צדק בין יהודים. כי אנחנו לא נוכל לעמוד מול העולם הערבי ולנהל מסע ומתן אם אנחנו לא חברה חסונה מבפנים. אם 50% מהאוכלוסייה היא מזרחית והיא מצביעה לימין בגלל החטא הקדמון, בגלל מפל, בגלל המעברות ובגלל שנוצרה פה שיטה, צורה ממשלית שהימין אימץ מהשמאל הציוני, אני לא חושבת שאנחנו נתקדם. שאנחנו צריכים לעבור הלאה שלב נוסף מהשלב של פוליטיקת הזהויות ולהציע אלטרנטיבה ממסדית וליצור מנגנון מפלגתי. אני לא יודעת אם זאת תהיה מפלגה מזרחית או מפלגה לא מזרחית, כי למשל אני חושבת, איפה נשים את אסתר הרצוג? איפה נשים את אראל השדמו? איפה נשים את שלמה סבירסקי, כן? זה לא עניין גנטי, זה עניין של חשיבה חליפית, ליאור, את מפריעה לי, עיוני, לממסד. עכשיו, הימין היום הוא הרבה יותר, אני לא יודע איך הוא עם גרסרוט, של השטח. הוא תמיד היה יותר שטח. הסליקים של האצ"ל והלח"י היו בשכונות של התימנים. הקידום הפוליטי של נשים כמו גאולה כהן היה בימין, לא בשמאל. השמאל היה סגור. והשאלה היא איך אנחנו בתור פעילות מזרחיות, ששוב עדיין עשינו החלטה אסטרטגית בתקופה של ויקי שירן, לא לדבר על השמאל, גם לא לדבר על שמאל מזרחי. איך אנחנו משתלבות בכל המהלך הזה של שינוי ממסדי, של שינוי ממשלי? איך אנחנו יכולות להתאחד, או איך המזרחים יכולים להתאחד שמדברים כל הזמן על רב תרבותיות? יש פה תרבות כזאת ותרבות אחרת, מה שנקרא באנגלית diversity. It's too diverse, זה יותר מדי שונה, זה מפצל. אנחנו צריכים ליצור איזשהו סוג של אנחנו דמוקרטי. ואנחנו לא מסוגלים. וזה דבר שמשגע לי את השכל. למה אנחנו לא יכולים ליצור סוג של סולידריות, של ערבות הדדית, של אנחנו דמוקרטי? המצביעים של הימין יודעים בדיוק למה הם מצביעים. יש להם חזון, יש להם מדינה יהודית, הם יודעים מה הייתה ישראל, והם יודעים מה ישראל צריכה לשאוף. שזה מקסימום אדמות, מקסימום מים, בין הירדן לים. זה עניין של קרקע, אני מרצה על זה בחול, כולם אומרים לי, מה, זה בעיה של נדלן. נדלן. נדלן וכתור הגזע. איפה זה נשמע, למשל, שמדינה של פליטי שואה לא תיתן מקום לפליטים, כי הם לא יהודים? איפה זה נשמע שיש את כל הגירושים של פליטים? למשל, כשהיה פה מיתון ב-2003-2004, היו פה מצודים אחרי אנשים שהגיעו בתור פליטים, כדי לגרש אותם. איפה זה נשמע שהמדינה מוגדרת כיהודית ולא כישראלית? בגלל שהרוב של האנשים פה הם ישראלים. אז זה הכל פרוגרמה של הימין שלמעשה מבוססת על שיטת הממשל של השמאל. עכשיו, לשמאל המזרחי, לצערי, אין חזון של democratic will, של אנחנו דמוקרטי. אין חזון של המדינה שהוא רוצה ליצור. בזמנו אני זוכרת שרובן ואני ועוד כמה אנשים ישבנו אצלי בבית, שגרתי על משה דיין, ודיברנו על חזון המדינה האחת.
ומה יהיה התפקיד של המזרחים, ומה יהיה למשל מבחינה של חוקי משפחה, של איחוד משפחות פלסטיני, של זכות השיבה, ואיך המזרחים לא הולכים להיות מופסדים מזה, איזה חופש דתי יהיה פה, מי יתחתן עם מי, באיזה שפות ילמדו בבתי הספר. אנשים חשבו שאנחנו הזויים. ואז אני עזבתי את הארץ, וזה בזמנו היה סוג של חזון, כי אנחנו מפה. אין לנו אופציה ב' של דרכון אירופי, עוד אין לנו אפילו אופציה א' של לקנות בית במרכז, שהוא לא בהתנחלות. ולשמאל הציוני אשכנזי היה חזון. הם הבינו בדיוק מה הם רצו לסכור. ברנר וחד העם וסמולנסקי וברדיצ'בסקי, הם כולם כתבו פה על המדינה היהודית. הם לא התייחסו בכלל לפלסטינים, הם חשבו שהם סוג של עצים או אבנים, זאת אומרת, בכל הכתבים שלהם אין התייחסות. והחזון הזה גם לא כולל את המזרחים. זאת אומרת, אנחנו היינו אמורים לעשות את העבודה, אבל אף אחד לא כלל אותנו. כך שהשמאל הציוני האשכנזי יודע גם כן מה החזון שלו פה. הוא לא כולל אותנו כשווים, וגם היה לו חזון ברור. והיום אנחנו רואים שהולך ופוחת הדור, כי מה זה המחנץ? מה זה מרץ? איזה תמיכה יש להם מבחינה של דמוגרפיה, כן? אבל עדיין יש להם חזון ברור. אנחנו בחוץ. איך אנחנו נבנה סולידריות? ואלה שאלות שאני רוצה לשאול אתכם. אם אנחנו לא יודעים מי זה אנחנו, למה שלציבור המזרחי יהיה אכפת מההנהגה של התנועות החברתיות המזרחיות שמשמאל המרכז, ואנחנו לא יכולים לחלק להם צ'ופרים, לא יכולים לחלק להם עבודה בביטוח לאומי, לא יכולים לחלק להם עבודה ברווחה, לא יכולים לחלק להם עבודה בתור פקידים בדואר. אין לנו. אז למה שלציבור המזרחי יהיה אכפת מאיתנו אם אפילו אין לנו חזון חליפי של סטרוקטורה, של מבנה ממשלי, להציע לציבור שלנו, שילך איתנו. עכשיו, הזהות לא הביאה את זה. אנחנו ממשיכים להפסיד ולהפסיד ולהפסיד מהבחינה של השינוי הממסדי הפוליטי. ואני חושבת שהדרך היחידה להשיג כוח מוסדי זה להציב מטרה שהיא מעבר לפוליטיקה של הזהויות, מעבר לרב תרבותיות. מטרה שהיא לא מעיינת את החשיבה האסטרטגית להשיג כוח פוליטי. וכוח פוליטי בישראל משיגים דרך הסכסוך. למה הציבור ממשיך לבחור בביבי? אנחנו תלויים בעזרה האמריקאית. וביבי יודע איך להביא את הכסף, הוא עושה את העבודה שלו. אני לא חושבת שיש לו היום מחליף מבחינה של יחסי ישראל לארצות הברית. אנחנו מאוד תלויים בארצות הברית. כן, צריך לצאת, תודה. אז איך אנחנו מעיינים את המלחמה על הזהויות ומשיגים כוח פוליטי שיכול להשתנות לכוח הפוליטי של ביבי? אכן, הבעיות של מגדר ושל גזע תלווינה אותנו כל הזמן. ומה שאנחנו צריכות לעשות זה למנוע מדור העתיד את הגזענות ואת הסקסיזם שאנחנו נחשפנו אלינה בחיים. למנוע דעות קדומות, למנוע אפליה. למשל, אי אפשר להבין את מערכת בתי הסוהר בארץ בלי להבין את הגזענות בין מזרחים לאשכנזים. אי אפשר להבין את העוני בארץ בלי לדבר על מגדר, כי רוב העניים זה עניות. עכשיו, במשך השנים מאז אוסלו, כל התקדמות שאנחנו התקדמנו בזהות הביאה לרגרסיה בכוח הפוליטי של מזרחים במערכות הממשל. הכנסת האחרונה יש בה פחות מזרחים מאשר הכנסת שהכניסה את אריה דרעי לשאגת אריה. לקרן המקום. כי היום כבר המזרחים מצביעים לימין גם בלי שיהיו מזרחים בימין. ועם כל הכבוד למירי רגב, הרבה מאוד מהאג'נדה שהיא משרתת, זאת אג'נדה של ביבי. אז למה אנחנו ברגרסיה במקום להתקדם אם הפוליטיקה של הזהויות אמורה לקדם אותנו? אז יש לנו כאן דינמיקה של תנועות חברתיות
מול דינמיקה של מפלגות. מפלגה עובדת על מצע כדי לנצח בקלפי. תנועה חברתית יש לה אג'נדה צרה, ובגלל שתנועות חברתיות כל הזמן מתפצלות, אז האג'נדה נהיה צרה, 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 צרה. פעם היה לנו הומואים ולסביות. אחרי זה נהיו הומואים ולסביות וביסקסואלים. אחרי זה נהיו הומואים, לסביות, ביסקסואלים וטרנסג'נדרים. אחרי זה זה הומואים, הומואים, לסביות, טרנסג'נדרים, ביסקסואלים ואמינים. וכל פעם יש עוד ועוד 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 ועוד. שמעו שהגעת מדר. כן. טוב, האזור הזה זה לא... כן. למשל... אחת מהסיבות שלא הזמינו אותי לטקס היסוד של הקשת הדמוקרטית המזרחית ב-96, היו כמה סיבות. אחת מהן הייתה כי אני אוהבת מוזיקה קלאסית, ואני לא אהבתי מוזיקת קסטות, אני אהבתי מוזיקה ערבית קלאסית. אופזום, סנבטי, הפריד וכולו, זה קלאסיקה. אז אמרו שאני לא מתאימה. עוד סיבה היה שהייתי אנטי-ציונית, והם פחדו מאנטי-ציונות, הם רצו מכנה משנה. אז זה מראה לכם סוג של כמה הזהות גורמת למעשה לא להרחבה כדי ליצור מצע פוליטי, אלא להצרה. והצרה יוצרת טהרנות. והטהרנות הזאת היא מאוד אפקטיבית והרסנית לגבי פעילות ופעילות. ואז הפוליטיקה, הכוח האפקטיבי של הפוליטיקה הולך לאיבוד. והרטוריקה מתרחקת מהפוליטי. זאת אומרת, יש דיבורים, מדברים ברשת, כותבים, יש לנו היום גם שכירי עת, כמו שדוקטור אהרון יצחקי קורא להם באקדמיה, אבל אין שינוי בשטח. ומה שקורה זה שהתנועות החברתיות מתארות במיתולוגיה של עצמן, ואז הן הופכות לסגנון חיים. דוגמה לכך זה למשל ארס פואטיקה, שהתאהבה במיתולוגיה של עצמה. והיום זה סוג של סגנון חיים. הולכים, יושבים באלבי, מקבלים הזמן לחול, מתקלטים, קוראים שירים. זה נורא חשוב. אבל זה חייב לבוא, זה, מה שאמור לבוא בעקבותיו זה שינוי ממשלי מבני. והשינוי לא בא. ונוצרת כאן ממש היסטריה לגבי הזהות. וההיסטריה הזאת של הזהות, בשמאל הפוליטי, המזרחי, נופלת ישר לידיים של הימין הפוליטי. זאת אומרת, יכולה זמרת לשיר סמירה תאופיק לקהל מזרחי, ובסוף היא תגיד ירושלים שלנו לעולם ועד. שזה לא בדיוק, עם כל הכבוד להצהרה הזאת, זה לא בדיוק נכון פוליטי מבחינה של מסע ומתן להגיד את זה. זאת אומרת, היא שלנו רוחנית. אבל יש הבדל בין הרוחני לבין מה שקורה היום בירושלים, שהפלסטינים מנושלים סנטימטר אחר סנטימטר, סנטימטר אחר סנטימטר, עם בנייה פראית, וגם מעיפים אותם מהבתים שלהם, כי הרבה מאוד מהם רוצים לבוא לירושלים בגלל החומה, ופשוט זורקים אותם החוצה למצב שהם לא אזרחים, שיש להם לסה פסה. אין להם אזרחים. התנועה האחרונה לדעתי ולדעת ראובן שלחמה על צדק חברתי בלי ליפול לפוליטיקה של הזויות אלא עשתה פוליטיקה הייתה הפנתרים. הם לא דיברו על רב תרבותיות, הם לא דיברו על זהות כזאת וזהות אחרת, הם אמרו או שההוגה שתהיה של כולם או שלא תהיה הוגה. והאמירה הזאת, או שההוגה תהיה של כולם, או שלא תהיה הוגה, זאת אמירה מבנית של שיטת הממשל בארץ. הם לא דקו את המונח אנחנו. היה להם אנחנו פוליטי. לא היה להם פיצולים על גבי פיצולים על גבי פיצולים. הם אמרו, יש אנחנו, ואנחנו בתוך האנחנו הזה. לכן הם הצליחו לעשות שינוי ממשלי בכל השיטה של מערכת הרווחה. השינוי הבא במערכת הרווחה קורה דרך מרץ כשבאים הרוסים, כי קראו להם העלייה הלבנה. אז כל החקיקה המיטיבה עם אמהות חד-הוריות, מאז הפנתרים,
הייתה כי היו הרבה חד-הוריות רוסיות. היום השבריריות של הזהות מתבטאת בעיקר בזה שאנשים כותבים. גם אני חותן בלכתוב בפייסבוק. אבל יש פה איזושהי בעיה, כי פיקי שירה, זכרונה לברכה. שיטת הרבעים. כן. כן. לפי מה שאת אומרת, היא דחפה לפוליטיקה לפיצול. לא. מזרחיות, לא. זה שינוי מבני. זה שינוי מבני. בואי נאמר שבכנסת יהיו שיטת הרבעים. יהיה שינוי מבני. ברגע שאנשים הכהות ואנשים המודרות לא תהיינה מנהלות מעברה. שיטת הרבעים זה שינוי מבני. זה לא עניין של זהויות. אבל מפצלת, בוא נהיה כולה אנשים, למה... לא, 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 לא. כי יש כאן, שיטת הרבעים לא מנסה להדביק את הארבעה הרבעים, אלא מנסה לבנות קשרים תוך כדי הכרה בזה שיש תמות. הלוואי ובכנסת הייתה, הלוואי בבית המשפט היה לנו שיטה של רבעים. זאת שיטה מצוינת. תני לי לגמור ואז נפתח את זה. אז... היום יש סוג של פנאטיות מסביב לזהות. והשבריריות של הפנאטיות הזאת מתבטאת בכל הוויכוחים, אני קוראת לזה מלחמות האינטרנט. אני שומרת אותם, אני עושה צילומי מסך, ברגע שיש ההודעות שהן פאבליק. ולדעתי זה סוג של אימפוטנטיות. שוב, זה יכול אולי לתפוס בתל אביב, בירושלים, אבל קחו דוגמה שוב מהאביב הערבי. זה לא תפס במצרים. במצרים יש היום דיקטטורה הרבה יותר חמורה מהדיקטטורה של מובארק. עכשיו, הימין האידיאולוגי מנצח כי יש לו שיטת ממשל ויש לו חזון. הם יודעים, לאנשים מהימין אין בעיה מזה אנחנו. אנחנו זה היהודים. בשמאל יגידו, אנחנו יהודים כאלה ויהודים אחרים. יש ערבים ישראלים, ויש ערבים בשטחים. הימין, אנחנו יודעים. זהו. ואין היום שיחה על מגדר וגזע. כי יש היום מסע צלב מוסרי, גם בשמאל וגם בימין, על בעיות של גזע וגזענות, וטהרנות, וגם, ועל בעיות של סקסיזם, וגם בימין. עכשיו, לימין היום יש גילות במערכת הממשלית. הימין שולט. השמאל המזרחי עדיין תקוע והוא כל הזמן מתפצל. ואין בו סולידריות. עכשיו, לדעתי, אנחנו צריכים לחשוב ביחד איך לשנות את החשיבה שלנו ואת הטקטיקות שלנו כדי לשנות את המטרות הפוליטיות. כדי לערוך שינוי מבני בשיטת הממשל בישראל. כי בלי שינוי מבני כזה, אנחנו כל הזמן נמשיך להילחם, והיום רוב הקורבנות הם חיילים מזרחים. כי הדרך, אחת מהדרכים היחידות של מזרחים להתקדם בחברה, זה להיכנס לצבא, לעבור לדרגות של קצונה. ואז שבאות הפמיניסטיות אשכנזיות ואומרות, למה אתם שולחות את הילדים שלכם לצבא ולקרבי? זה לא הוגן. כי בתור אימא מזרחית, אם אני רוצה שהילד שלי יתקדם, אז אחת מהצורות לקדם אותו זה כן לשלוח אותו לצבא. וכן לשלוח אותו לתפקידים שבזמנו עשו מה שנקרא טובי בנינו מהקיבוץ. שהיום זה כבר לא באופן. עכשיו, מהדור הצעיר של המזרחים, אני מבקשת... כן סימפתיה לכל הזהותים למיניהם, אבל תייצרו גם עולם פוליטי. עולם פוליטי שהוא מעבר לשירה, מעבר לתיאטרון, מעבר לציור, מעבר לאומנות, שהרי תמיד מהפכות מתחילות ביצירה. אבל מהיצירה הן עוברות הלאה לפוליטי. פה משהו נתקע. יש יצירה נפלאה מזרחית היום. זה לא עובר לפוליטי. הבעיה העיקרית זאת בעיה של מעמד חברתי. יש לנו היום מעמד חברתי מזרחי בינוני. המדינה עצמה התמזריכה. או כמו שהאשכנזים אומרים, לוקחים לנו את הארץ. לוקחים להם את הארץ? אני לא חושבת. האם אנחנו
יש לנו את האמצעים לצאת לשטח, למתנסים, לבתי כנסת, לחוגי בית, כדי ליצור את האנחנו, שיוכל להוליך לשינוי ממסדי? לא. הימין עושה את זה, כי לימין יש מה לחלק. וכל יום הימין הזה מרושש את כולנו. כי מצד אחד הוא נותן אפיקי קידום, אבל האתנן שאנחנו נותנים לו זה לא לדבר על הפוליטי. הפוליטי עדיין מנוהל על ידי אשכנזים. אלא אם כן הם רוצים לדפוק מזרחי כמו אמיר פרץ ואמרו לו, אוקיי, לבנון 2006 הייתה כישלון. אין לנו דייברסיטי, לא הייתה דייברסיטי. אין פה רב תרבותיות. תמיד היה סוג של קו גזע. לא משנה, היום אנחנו גם יודעים שילדי תערובת כמוני מזדהים כמזרחים. ואם הם נראים מזרחים, הם חוטפים אותם כמזרחים, והפריבילגיה האשכנזית לא עומדת לנו. כדי לטפל בפער של גזע, צריך להתעסק בבעיות של צדק, לא בבעיות של זהות. ושוב, צדק זה פוליטי. אז אני אסיים בזה שאני חושבת ששעון החול שלנו הולך ועוזב. ושוב, אני לא יודעת איך אנחנו יכולים לגשת לקהילות שלנו שהימין שרת אותם. וזה לא שהם טמבלים, כמו שניסים מזרחי אומר, ואין להם מסורת דמוקרטית, אז הם מצביעים לימין. הימין שרת את המזרחים עוד מהתקופה של המדינה. אנחנו צריכים לגשת אליהם עם אלטרנטיבה שמאלית מבנית, שתכלול אותנו ותכלול את הפלסטינים, ולא תנקר את הציבור שלנו מאיתנו. ולכן אני חושבת שהמאבק המזרחי חייב להיות מאבק חיצוני, שדעת הקהל העולמית לא תגיד, זה סכסוך פנימי בין הישראלים, זה על כסף, זה על צבע. אנחנו מתעניינים בישראל פלסטין, וכל התשומת לב הולכת לארגונים שמה שאני קוראת להם שלום שמלום. אני תמיד אומרת, וואלה, יש שלום, ממה הם התפרנסו? ואני עכשיו רוצה להחזיר את הבמה אליכם, ולחשוב איך אפשר לחולל את השינויים המבניים האלה ולעצור את הפוליטיקה של הזהויות שהפכה להיות פוליטיקה של הפופיק. זה סוג של נרציסיזם. ושוב, אני רוצה להודות מעומק הלב לרובן אברג'יל, שהשיחות שבינינו נותנות לי את ההשראה, ואלה דברים שהם של שנינו, לא רק שנינו. שירה, רצית לשאול אותי מה?